לי זה נשמע נפלא, והאמת היא שזה נשמע לי גם משהו שיכול להצליח לא רק במדינת ישראל. נראה לי שבירוקרטיה זו לא רק בעיה ישראלית. חשבת על זה? חשבתי על זה, הבירוקרטיה היא בעיה כלל עולמית, הבירוקרטיה חוגגת בכל מקום. יש כאלה שטוענים שאפילו אנחנו מתקדמים יותר ממקומות אחרים. אני יכול להגיד לך, למרות שלא התכוננתי לשאלה הזאת, הפתעת אותי, ששתי מדינות כבר מתעניינות במיזם הזה על בסיס היכרויות אישיות לפני שהוא עלה אפילו לישראל. אני כרגע עושה סטופ, בוא נריץ את זה בישראל, אין ספק שיש פה פוטנציאל למיזם בינלאומי רציני מאוד. יש לך את הכלים להנגיש את זה לשפות נוספות? האתר נבנה מראש עם תשתית לריבוי שפות, מה שנקרא בעגה המקצועית מולטי-לנגוויץ'. למעשה, חוץ מתכנים רלוונטיים, האתר הזה יכול לשרת כל אזרח בכל מדינה בעולם. המומלצים, the leading business website in Israel.